וואו, היום היה לנו את היום הראשון של המרוץ, זה היה מרוץ פרולוג, טיטי. נגש, היה לנו 4 קילומטרים, בוא נגיד שזה היה המרוץ הראשון שלי, וכמו שאומרים, ממש קפצתי לבריכה במלוא מובן המילה. מההתחלה היה גשם מטורף, נסענו בתוך שלוליות כמו נהר, ואני די מבסוט מהתוצאה, ונחכה לימים הבאים.